והם סרבו. זה פשוט היה אידיוטי, משום שמה אכפת להם? זה נותן להם הרי עוד גושפנקה לפעולה שהם מתבקשים לעשות. מזלי שיש לי איזה קשרים בבית חולים אחר, במרכז, והצלחתי לשכנע אותם שאני אביא את אבא שלי לבית החולים הזה, והודעתי להם שאני ביום ראשון אני אקח את אבא שלי לבית החולים השני. כמובן שבאותו רגע נעשה משהו שהוא בכלל לא מתקבל על הדעת, הם הפסיקו לתת לאבא שלי את האנטיביוטיקה. המחלקה הפסיקה לתת לאבא שלי את האנטיביוטיקה, וביום ראשון העברנו. טוב, את הסיפור הזה סיפרתי, זה קודם כל, אחרי שאבא שלי נפטר בסופו של דבר, אחרי חודש בערך, וזה שכנע אותי בסופו של דבר ללכת, לעשות משהו, וכך הגעתי לאגודה לזכויות החולה. אבל זה נותן איזושהי אינדיקציה, אתם יכולים בשפיץ פינגר פילם שלכם, ובקצות האצבעות להבין שנעשו כאן דברים שהם לא בסדר. ועכשיו שאני אקרא לכם את הזכויות של החולה, אנחנו ננסה ביחד אחר כך לראות כמה זכויות של החולה הפר אותם. אוקיי. חוק בריאות ביטוח ממלכתי קובע בסעיף העיקרי שלו ששירותי הבריאות יינתנו בישראל לפי, קודם כל בישראל, שימו לב, לא במקום אחר, למקומות אחרים, אני חושב שתהיה כאן הרצאה על זכויות דרך של כל זכות ביטוח, נכון? לפי שיקול דעת רפואי, באיכות סבירה, בתוך זמן סביר ובמרחק סביר, ממקום מגורי המבוטח, והכל במסגרת התקציב. כל מילה כאן, יש מאחוריה המון דברים. מה זה סביר? מה זה זמן סביר? מה זה מרחק סביר? אנחנו יודעים ששולחים להקרנות נשים מקריית שמונה לרמב"ם. והם צריכים להתאגד באוטובוסים מקריית שמונה לרמב"ם הלוך וחזור. וזה כמה פעמים בשבוע. זה מרחק סביר לפי דעתכם. זה שאלות רטוריות, אני לא מתכוון שתתנו תשובה, אבל קודם כל שתבינו את הבעיה. אחר כך קובע החוק את הזכות למבוטח לבחור נותן שירותים מבין הסדרי הבחירה. מה שקורה זה שכל קופת חולים מתקשרת עם נותני שירותים, והמבוטח רשאי לבחור את אחד מנותני השירותים, לפי בחירתו, לפי בחירתו, זה הבחירה שלו, אם רוצים, אם קופת חולים כללית קשורה עם בלינסון ועם שיבא, אנחנו יודעים שיש בעיות עם שיבא בשנתיים האחרונות, אז הוא רשאי ללכת, כל אחד מבית החולים, הוא רשאי לבחור באיזה בית חולים ללכת. וכאן בא סעיף נוסף שאומר, החלפת מרפאה או התקשרות עם נותן שירותים, אפשר לעשות, קופת חולים יכולה לבטל את ההסכם שלה עם נותן שירותים, אבל היא צריכה לתת קודם כל 3 חודשים, הודעה מוקדמת על זה, והיא צריכה להודיע לכל המבוטחים שלה שמטופלים באותה מרפאה, שנסגרה, לכל המבוטחים שהיו מבוטחים ושהלכו לאותה מרפאה ב6 חודשים האחרונים צריכים להודיע לה. יש גם חובה להודיע על זה באתר האינטרנט. כמובן שגם את זה, לצערנו, קופות החולים לא מקיימות. עכשיו אני רוצה להקריא לכם הוראות מנכ"ל. נכון שקראתי לכם, הסברתי לכם קודם שאנחנו נתרכז ב3 חוקים, אבל יש עוד מקור סמכות אחד שמחייב, וזה הוראות המנכ"ל. עכשיו אני רוצה להקריא לכם מהוראות המנכ"ל. אין מניעה להתחיל טיפול תרופתי בתרופות נגזרות, גנריות או חליפיות שיעילותן זהה. זאת אומרת, כשאתה מתחיל את הטיפול, כשמתחילים פעם ראשונה טיפול, אפשר לתת
תרופות גנריות או חליפיות, ולא חייבים לתת את התרופה המקורית, אוקיי? על הרופא להקפיד לשמור על רצף טיפולי. דהיינו, ברגע שהתחלת עם תרופה מסוימת, הרופא חייב להמשיך עם אותה תרופה, ואין להחליף תרופות משיקולי עלות בחולים בהם כבר הושג איזון תרפויטי, למשל יתר לחץ דם הסוכרת, זה דוגמאות של המנכ"ל. זאת אומרת שאם הרופא הגיע עם תרופה מסוימת לאיזון, הוא לא רשאי להחליף את התרופה. אנחנו רואים שקופות החולים הרבה פעמים מחליפות את התרופות. פתאום זה כבר לא משתלם, יש איזו תרופה גנרית חדשה. וזה אסור לנו לעשות אם החולה מאוזן. במקרה בהם יש לחולה נימוק סביר, מדוע איננו יכול לקבל שירות רפואי בהתאם להסדרי הבחירה שקבעה הקופה והוא מעוניין לפנות לספק שירותים אחר, יש לאפשר לו זאת. אחר כך, אם הרופא מקבל הנחיות מהקופה המחייבות אותו להחליף טיפול יעיל בטיפול אחר, בין שנכלל ובין שלא נכנס בסל התרופות, שהוא פחות יעיל, על הרופא לידע את החולה מהו הטיפול המיטבי במצבו. לדעתי האישית, אסור לרופא בכלל לעשות את זה. זאת אומרת, הרופא, השיקול היחידי שהרופא יכול לשקול זה שיקול של טובת החולה. הוא לא יכול לקבל, זאת אומרת, בפועל הוא מקבל, אבל הוא מפר את החובה הראשונית שלו לראות למול עיניו את טובת החולה. הוא נשבע לטפל בצורה המיטבית בחולה. יש אפילו פסק דין שניתן בערך לפני שנתיים, אני לא אפרט לכם אותו, אני אפרט לכם באופן כללי, שבו מוטלת על החובה על הרופא לעשות את מה שהוא חושב שנכון לגבי החולה, למרות שהיו לו הוראות מההנהלה לעשות משהו אחר. עכשיו, הוראה נוספת. הנחיה למתן טיפול רפואי מסוים והחלפתו בטיפול אחר לצורך אותה מטרה, חייב להישקל גם לפי הדרך ועשוי יישומה, היישום של הדרך הזאת, להשפיע על מצבו של המטופל. שתחת בחשבון את הדרך גם כן. ומחויבותו של הרופא היא קודם כל לחולה לפני מחויבותו לקופת חולים ובבית החולים. בהסדרי הבחירה אנחנו רואים, הרבה פעמים זה נכון למה שאמרתי לפני כמה דקות, בהסדרי הבחירה אנחנו רואים, באגודת זכויות החולה היה לה שנה שבה היא נתנה עדיפות לכל נושא השיקום. והיא חיפשה את החולים השיקומיים ונתנה, וניסתה לתת פתרון, ואני חושב שדי בהצלחה לחולים האלה, משום מה שעשו קופות החולים זה להעביר את החולים, א', לא תמיד הם העבירו את החולים השיקומיים לשיקום. הם טענו הרבה פעמים שהחולה הוא סיעודי, והיה צריך להילחם קודם כל על השאלה אם הוא שיקומי, אם ניתן לשקם את החולה. כי כמובן, כמו שאנחנו יודעים, שהמחלקות הסיעודיות הן יותר זולות מאשר המחלקות השיקומיות. וגם כשהם כבר הסכימו לשלוח הרבה פעמים את החולה לשיקום, הם נתנו להעביר אותו לבתי החולים שלהם מסיבות תקציביות. זאת אומרת שזה היה בית חולים שלהם, או שזה היה בית חולים שקיבל תשלום מראש על כל התקופה, והיה יותר כדאי להעביר אותו. עברת את הזמן? כן. ואנחנו פעלנו דרך באמת בעזרתה של אתי סממה שהוזכרה בהרצאה הקודמת. היא עושה עבודה מאוד מאוד חשובה, והצלחנו להתגבר על זה. אתם יש דקות, ואז אני מסיים. אני אלך לזכות על פי חוק זכויות